ברוכים הבאים למשחק ה-500 באצטדיון סמי עופר בחיפה. כבר 11 שנים ששתי החיפאיות נוהגות לארח כאן את קבוצות ליגת העל. אותו מערך שהיא נוהגת לשחק לאחרונה, רק הבדל אחד משמעותי, דין דוד לא כשיר, אבל גם עם שלושה בלמים שמוזי וססנו על הקווים, שועה וג'ורג' לדעתי ישחקו שניהם באמצע מול שלושת הבלמים של מכבי חיפה. היא לא רוצה את ההפרדה הזו, היא רוצה להיות צמודה למכבי חיפה, מכבי תל אביב ובאר שבע. יצאנו לדרך, המחזור ה-17 בליגת ווינר. סק לחזיזה, חוזר אליו, חזיזה מוסר, הוא מגיע לרפאלוב, יכול גם לבעוט מפה ליאור, מעדיף את המסירה וג'אבר! זאת הייתה ההתקפה הכי טובה של מכבי חיפה הערב. המשחק מתחדש, דיה סבא עם העקב, הנה עומר דהן למשקוף והחוצה. הנה היכולות של החלוץ הצעיר של מכבי חיפה, גולדברג. סייף, ססנו מנסה לתפוס אותו עם הידיים. סייף, ג'אבר מאבד את הכדור, אין הגנה בכלל, זה 2 מול 1. מה ירדן שועה יעשה? מה ירדן שועה יעשה? מוסר את זה למרון ג'ורג', יש הפנדל, והוא בועט את זה על היד של פיינגולד שאפילו לא מתווכח. פנדל לזכות בית"ר ירושלים, עמוק בתוך תוספת הזמן, הפקרות בהגנה של מכבי חיפה ופנדל לבית"רים. כן, כל מכבי חיפה הרגישה שהיא חייבת להבקיע גול לפני המחצית ועלתה למעלה. שועה חיכה שם, יד ימין של פיינגולד, בטח שם פנדל. שועה חיכה שם ביחד עם ג'ורג', וזה המעבר שיצחקי רצה לתפוס את ההגנה של מכבי חיפה לא מוכנה. הוא מוסר לו כדור נהדר, הוא בורח אחורה מפיינגולד בלי שהוא התכוון בכלל, הכדור פוגע לו ביד, אבל זה פנדל ואין מה לעשות. זה רגע באיזו דקה, ובדיוק בניגוד למהלך המשחק, כל מכבי חיפה עלתה למעלה, הרגישה שהיא בבליץ להבקיע את השער. מה שהפקיר את ההגנה. כן, אבל כל הזמן ראית את ברק יצחקי, ברגע שהכדור אצל השוער אצל הבלמים, מהר לשחק שיש 2 על 2, 3 על 3, ובית"ר לא תמיד עשתה את זה. ובפעם היחידה שהיא מצליחה לעשות את זה עם יתרון מספרי, היא יכולה לעלות ליתרון. 4 שערים יש העונה לירדן שועה, הוא רוצה להבקיע את השער החמישי. את 2 הפנדלים היחידים שהיו לו העונה הוא שם ברשת, זה מה שהוא רוצה לעשות גם עכשיו מול שריף קיוף. האם בית"ר תרד להפסקה ביתרון? שועה, קיוף עודף ושועה מכניע אותו עם הריבאונד. 1-0 בית"ר ירושלים. אז הוא החמיץ את הפנדל, אבל מי זוכר את זה אם הוא מגיע ראשון לפני כולם אל הריבאונד כדי להכניע את שריף קיוף. ואתה יודע מה, אם יש שחקן בבית"ר במחצית הזאת שמגיע לו שלו, פעם הוא עושה את זה לבד. קיוף כמעט לקח גם את הריבאונד, הוא היה כל כך מהיר. והחגיגה המתריסה הזאת מול הקהל של מכבי חיפה, מכבי לגול. זה מה שרפאלוב ודיה סבא רוצים להשיג. הנה רפאלוב! וזה כמעט מביא לגול, כמו שאמרת, אבל סילבה לוקח את הכדור חוץ לרחבה. זה בדיוק מה שקורה עכשיו. הנה העבירה הברורה היא חוץ לרחבה. גם להזכירכם הייתה בעונה שעברה בליגת העל. עוד חטיפת כדור של הירוקים. ליאור רפאלוב, הנה קני סייף